בפרשת השבוע, פרשת וירא, אברהם ושרה מתבשרים שלאחר עשרות שנות עקרות, כל חייהם, לא היו להם ילדים, סוף סוף שרה תיפקד ויהיה להם ילד. והתורה מעידה, ואברהם ושרה זקנים באים בימים, חדל להיות לשרה אורח כנשים. אין לה יותר את דרך הנשים, כך שאין סיכוי שהיא תלד. ולכן, ותצחק שרה בקרבה למור, אחרב לוטי הייתה לי עדנה, ואדוני זקן, איך ייתכן שאני ילד? ויומר אדוני אל אברהם, למה זה צחקה שרה למור, האף אמנם אלד ואני זקנתי? היפלא מאדוני דבר, למועד אשוב אליך כעת חיה ולשרה ון. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, למה אשתך צחקה? היפלא מהשם דבר, אני יכול לתת לכם ילדים וכך יהיה, אתה תראה ששנה הבאה יש לכם בן. מי ששם לב לנוסח של הפסוקים, הקדוש ברוך הוא שינה מהלשון שאמרה שרה. כששרה צחקה בקרבה, היא לא אמרה ואני זקנתי, היא אמרה ואדוני זקן, בעלי, אברהם זקן. וכאשר הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, למה זה צחקה שרה? הוא אומר לו, למה היא אמרה, האף אמנם אלד ואני זקנתי? היא אמרה על עצמה שהיא זקנה. יש כאן שינוי מסוים. אומרים חז"ל, לימד אותנו כאן הקדוש ברוך הוא יסוד גדול. עד כמה השלום בין איש לאשתו, בין אדם לחברו, ביחסי שכנים, בכל תחום, עד כמה השלום יקר אצל הקדוש ברוך הוא. הרי מידת האמת היא חותמו של האלוקים. כלומר, יסוד היסודות אצל האלוקים זו מידת האמת. וכך הוא מחנך, מדבר שקר תרחק ומזהיר אותנו בתורה. ובכל זאת, הוא מלמד אותנו. כאשר שמעת משהו, ואם אתה תחזור על הדברים כמו ששמעת, אתה תגרום לסכסוך, לקצר בין אנשים. אברהם עלול להיפגע. ולומר, כך היא אומרת, שהיא לא יכולה ללדת בגלל שאני זקן, למה היא מדברת עליי? אף על פי שבוודאי אברהם, שהיה אדם גדול, לא היה נעלב מדבר כזה, והיה מגלה הבנה, ולהיות זקן זה גם לא חיסרון. ובכל זאת מלמד אותנו הקדוש ברוך הוא, שאסור לתת אפילו תחושה לא נעימה לאדם כלפי חברו, ולכן הוא אומר לו, למה שרה צחקה ואמרה שהיא כבר זקנה והיא לא יכולה ללדת? הוא לא אומר לו שהיא אמרה עליך שאתה זקן ואתה לא יכול ללדת. ומכאן באמת לומדים מוסר השכל גדול, עד כמה גדול השלום. לפעמים ניתן לראות על עצמנו, כל אדם על עצמו, ביחסים שונים של חברים, שכנים, עובד מעביד, אחים אפילו, על דברים קטנים, על דברים קלים, סכסוך, קצר, כעסים, התרסה. כאן צריך לעצור ולשאול את עצמנו, הרי הקדוש ברוך הוא היה מוכן לשנות מפני השלום. ואני הולך על דבר כזה ליצור סכסוך וקצר וריחוק ביני לבין חברי, ביני לבין אשתי. על אהרון הכהן כתוב, כך אומרת המשנה בפרקי אבות, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. מה פירוש אוהב שלום ורודף שלום? כל אדם אוהב שלום. אבל אהרון הכהן היה גם רודף שלום. חז"ל מספרים מה הייתה השיטה של אהרון הכהן. כאשר היה רואה שניים שרבים, היה יודע שכעת אין עם מי לדבר. אז הוא היה ממתין קצת. לאחר מכן, פונה לאחד מהם בצד ואומר לו, אתה יודע, החבר שרבת איתו היום בבוקר, סיפר לי עכשיו שהוא לא יודע עד איך הגעתם בכלל למצב כזה. הרי אתם הייתם כל כך חברים טובים. והוא כל כך מצטער, אין לך מושג מה הוא מרגיש בליבו כלפיך. אילו היה בידו, הוא היה מחזיר את הגלגל לאחור, והוא לא יודע אפילו איך לפנות אליך. בדרך כלל מילים כאלה, בפרט כשאהרון הכהן, הכהן הגדול, אדם מאוד מכובד, ניגש לאדם פשוט ומפייס אותו, בדרך כלל התגובה הייתה, אני אמר לך את האמת, אני גם לא יודע איך הגענו למצב כזה. שנים היינו חברים טובים. היום בשביל הסיפור הזה הגענו למצבים שלא יודע איך ירדנו לשם. האמת היא שאני מוכן לשלום, אבל אני לא יודע איך לעשות את זה. מיד אהרון היה רץ לחבר השני ואומר לו, כרגע דיברתי איתו. והוא אמר לי שהוא ממש מצטער. ואילו היה אפשר להחזיר את הגלגל לאחור, הוא היה עושה את זה. לפעמים אהרון היה הולך ושב כמה פעמים,
לפעמים באותו יום, לפעמים בהפרשים של ימים, אבל הוא היה דואג להרים את המערכת של הקשרים שביניהם, עד כדי שכשהיו נפגשים, היו מתחבקים, לוחצים ידיים, מוחלים אחד לשני, ומגיעים לשלום אמת. אהרון היה משנה קצת מהאמת, אבל גדול השלום. היסוד שיש ללמוד מכאן, שאם האמת, שהיא כל כך יקרה וחשובה, אצל האלוקים, אומר האלוקים לאדם, שווה לי שתשנה משהו מהאמת, ובלבד שלא יהיה סכסוך ביניכם. כי בעיניי השלום הוא אמיתי הרבה יותר מכל דבר אחר. כשיש אחדות ביניכם, אומר האלוקים, זה הדבר שהוא הכי יקר בעיניי. ובאמת חז"ל אומרים שבתקופתו של אחאב, אף על פי שהיו עובדי עבודה זרה, היו הרבה חסרונות לעם ישראל, בכף המאזניים היו הרבה חובות, בכל זאת, הקדוש ברוך הוא דאג שלא יהיה לעם ישראל שום צרה, שום מלחמה, שאף אומה שבעולם לא תוכל לשלוט בישראל. למה? מכיוון שהייתה אחדות בתוך העם. וזה אחד התפקידים הגדולים של כל אחד מאיתנו כיום, להרגיש כמה שיותר אהבה ואחווה, כמה שיותר אחדות, לפעול יותר לשיחות, להידברות, לנעימויות, ולא חלילה לדבר על דברים שגורמים לריחוק ולקצרים. והשם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. תודה רבה ושבת שלום.